יאללה, מה שחשוב זה טבעי. אני אעשה קולות של כיס. הלו? אנטולי? הלו? אנטולי, אתה יש טוב פעשיתקי מזוונש? אוי, אוי, אנטולי, איך יכולת לסרב לדוגמנית הזאת, לדוגמנית? איך יכולת בכלל? מה לעשות? אני אוהב משה, אני רק משה בשבילי. אנטולי, הדוגמנית הזאת הייתה גם מיליונרית. אם היית הולך איתה, היית חי כמו קינג. גם אם זה גל גדול היה בא ואומר לי, קח אותי, אנטולי, אני הייתי אומר, קישטה ונדר וומן, אני רק משה בשבילי, אוהב משה שלי. בובום. כחבה, יולי, שתל חרטטים, זה גאוני, זה איך חשב, זה כחבה. יופי, בראבו, הסתיימה ההצגה. כחבה, אנחנו יכולות בבקשה? בטוח, משה, זה לך, כי משה זה דוב פטיבר, זה מאמין הכל. זה שכל בחופשה, זה אבנית במקום מוח. מה שחשוב בסוף השיטה זה לעשות וידוע שניתקת, אתה מבין?